90 שניות מתחת למים. נשימה עמוקה, הנה מתחילים. ליערות הטרופיים של מרכז אמריקה נוספת צבעוניות מרשימה בזכות ציפורי הטוקי השונים. ביער הטרופי של שונית האלמוגים מתעצמת הצבעוניות בזכות סוגי דגי הטוקינון הגדולים והמרשימים. הטוקינונים הם דגים פעילים ביום וניזונים מעצות אותם הם מגרדים מהמצע, וכן מאכילת רקמת אלמוגים המכילה את העצות הזואוקסנטלות השיתופיות. לטוקינון שיניים מאוחות דמויות מקור, אשר מאפשרות לו לנגוס בקלות במשטחים הגיריים הנוקשים. כשנצלול לידו, לעתים נוכל ממש לשמוע את הכרסום. חלקי האלמוג והסלע עם השלד הגירי המעוקלים מופרשים כחול לבן ועדין, האופייני כל כך לחופי שוניות האלמוגים באיים הטרופיים. הטוקינון בעל גוף מגושם המכוסה בקסקסים ענקיים ומתאפיין בצבעוניות רבה ומגוונת. לכל מין צבעים נפרדים. הצבעוניות והשיניים דמויי המקור נתנו להם את שמם טוקינון. הטוקינון חיים במים הרדודים, היכן שצומחות האצות, ובלילה ישנים בתוך נקיקי האלמוגים. הטוקינונים חשובים לבריאות השונית, הן בסילוק האצות והן בעיצוב המבנה התלת-מימדי של שונית האלמוגים.